מנהיג יודע להיות אנושי ותובעני בעת ובעונה אחת. לפני יומיים הודיע הרמטכ"ל אביב כוכבי כי החליט למנות את יועץ התקשורת גיל מסינג לתפקיד דובר צה"ל הבא. אתמול פרסם העיתונאי גידי וייץ בהארץ כי מסינג שימש מעין סוכן משטרתי בפרשת ישראל ביתנו. על פי הפרסום, דובב מסינג בשליחות המשטרה את חברו הטוב, יועץ התקשורת רונן משה, להודות בביצוע עבירת שוחד, ובעקבות זאת הוא עמד משה לדין. מרשי לא עשה שום דבר שעלול להיחשב כשוחד או מתן שוחד. מהמסמך הזה של הפרקליטות שאנחנו חושפים פה בפעם הראשונה, עולה כי מלבד ההקלטה שביצע מסינג, המפגש בינו לבין משה היה נתון למעקב משטרתי וצולם על ידי המשטרה. ממסמכים שהגיעו לידינו, עולה כי שמו של מסינג נוסף בכתב יד להסכם עד המדינה של יועץ התקשורת אמנון ליברמן. על פי ההסכם, אסור לליברמן לשוחח על הפרשה עם שום גורם, זולת הגורמים המוסמכים וזולת מר גיל מסינג. עוד עולה מהמסמכים כי יומיים לפני שמסינג השתכנע להקליט את חברו זה שנים רבות, מסר עדות בפרשה אביו חיים מסינג. היום ביקש מסינג מהפרקליטות להסיר את החיסיון מעל הפעלתו. לטענתו כל פעילותו נבעה מאזרחות טובה. נקווה שבקשתו תתקבל, ואז נוכל לקבל תשובה לשאלות המטרידות סביב דובר צה"ל המיועד.